מוריי ורבותיי, קהל, משפחה, ילדים. לפני שאני אתחיל בדבר התורה, אני אשתף אתכם באיזושהי תחושה שהייתה לי כשיצאתי. ובדרך פגשתי אנשים וסיפרו לי קצת על שאול. ואני ממש הרגשתי חרדת קודש. זו הייתה התחושה. אמרתי, שאני ממש מרגיש שיש צורך מבחינתי לבוא ולדבר עוד פעם ולחזק עוד פעם, ובאמת זה להתחזק. באמת זה, אנחנו מתחזקים. זה בדמי חיי לגמרי. אז מכיוון שאנחנו תמיד מדברים מפרשת שבוע, אספר לכם איזה דבר תורה ששמעתי אותו מהרב אשכנזי עליו השלום, מה שקוראים מוניטו, היה הרב של צרפת. הוא אמר פעם איזה דבר תורה, אני חושב שמעתי אותו לפני יותר מ-40 שנה, אבל הדברים ממש חיים בתוכי עכשיו, הם קשורים ממש. הוא אמר דבר מבהיל כדרכו, תמיד הוא אמר דברים חדים ומבהילים, אבל אמיתיים. הוא אמר, יעקב מקבל את הברכה מיצחק אביו, אז הוא מקבל אותה כשהוא לבוש בגדי עשיו, וכמו שכתוב, הכל יעקב והידיים ידי עשיו, ובאופן הזה הוא מקבל את הברכה. זאת אומרת, יעקב מתחפש לעשיו. האמת היא שזה גם הפוך. חכמינו אמרו שעשיו התחפש ליעקב. שעשיו היה צד את אביו, והיה אומר לו, אבא, איך מעשרים את התבן, איך מעשרים את המלח? הוא באמת היה איש רע. אבל הוא מתחפש, כאילו הוא יעקב, כאילו יעקב. ואמר הרב אשכנזי, זה לדורי דורות. אבל לדורי דורות, מי שמקבל את הברכה, זה או יעקב שמתחפש לעשיו, או עשיו שמתחפש ליעקב. אני זוכר שכשהוא אמר את זה, ככה כולנו עמדנו נדהמים, כל התלמידים, והוא הסביר. הוא אומר לי, עשיו שמתחפש ליעקב זה הנצרות. היא משך שנים מספרת לעולם שהם הישראל האמיתי, ישראל החדש. הם מתחפשים אלינו, כאילו הם צדיקים. אבל באמת הם עשיו. עשיו, כמו שכולנו מכירים את התיאור של משה טלפה ואומר, ראו אני טהור. מדבר על מוסריות ועל צדק ועל יושר ועל כל המילים היפות והוא שולט על העולם. אבל יש צד שני. מה זה הצד השני? שיעקב מתחפש לעשיו. שבאמת הוא יעקב. כל יעקב. אבל בחוץ הוא מתחפש לעשיו. שאלנו אותו מי זה? אז הוא אמר צה"ל. צה"ל זה יעקב שמתחפש לעשיו. צה"ל זה יעקב שלוקח את הכוחות של עשיו. שמשתמש בשיטות שלהם. אבל בפנים זה יעקב. ורק באופן הזה יש אפשרות לקבל את הברכות. יש הרבה הסברים למה זה כך. אבל אחרי שאתה שומע את הדברים, אתה אומר, ודאי נכון. ואנחנו מדברים על שאול. אז הוא היה ממש זה. בפנים הדבר הכי צדיק והכי ישר שיש, גם כשהוא במלחמה, אולי במלחמה הזה. כל הוויית הקדושה שלו והתורה שלו, כל מה שהוא למד כל החיים שלו, בא לידי ביטוי.
וזה שאדם הולך ומוסר את עצמו למען למען ישראל, למען גולתם של ישראל, ובאמת למען שמו באהבה. כמו שכותב הרמב״ם בהלכות מלכים. ממש כך. זה הכי, הכי, אין... כתוב בספרים שאין דבר בעולם שמרומם את השכינה, מרומם את סוכת דוד המפלת יותר מהדבר הזה. שזה... כל מה, ש... כל מה שעשה בחייו זה... רבים האמיתים אשר המית במותו מכל מה שהמית בחייו, כמו שנאמר על שמשון, נכון? זאת אומרת, מה שהוא עשה ברגע אחד, ברגעים האלה, בזמן הזה שהיה במלחמה, שווה ערך לכל מה שהוא עשה בחייו, הכפין. אבל הדמות הזאת שאנחנו מדברים עליה, על, על יעקב שמתחפש לעשיו, היא לא רק פה. אנחנו מכירים אותה גם מדוד המלך. כתוב שכאשר השם אומר לו שמואל, הנביא, הרואה, שהיה רואה דברים שאף אחד אחר לא רואה, רואה מעבר. ככה היה שמו, נכון? הרואה. כשהשם אומר לשמואל, לך לבית ישי בית הלחמי, יש שם אחד מבניו מלך. כולכם מכירים את הסיפור. ישי, האבא, שהגמרא אומרת שהוא אחד מגדולי הצדיקים, ובלשון הגמרא מת בעתיו של נחש. זאת אומרת, הוא לא, לא היה לו שום חטא. רק בגלל חטא אדם הראשון מהנחש, רק בגלל זה הוא הגזרה מיתה לעולם, באמת בצד עצמו היה יכול לחיות לנצח. בחינת דוד מלך ישראל חי וקיים כזה. כך היה ישי. הגמרא אומרת, נכנס באוכלוסה, יוצא באוכלוסה, דורש באוכלוסה. היו מלווים אותו, כאילו, אוכלוסה שישים מריבו. כאילו, היה לו כוח כזה מאחד, יחד שבטי ישראל כזה. ישי, עם המדרגה הרוחנית הגדולה, העילאית שלו, לא זיהה את דוד. כשבא שמואל, זה אומר לו, אני בא למשוח אחד מבניך, הוא מלך לעם ישראל. מביא את עלייה, מביא את כל בניו. שמואל נדמה לו שזה אחד מהם, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא. ולא זה, ולא זה, ולא זה, ולא זה, ולא זה, ולא זה, ולא זה. ואז כולם עומדים נבוכים. הקדוש ברוך הוא אמר, בבית ישי יש מישהו, ואין אף אחד. זאת אומרת, ישי האבא של דוד, בכלל לא עלה בדעתו שזה יכול להיות דוד. לא עלה בדעתו. הוא אפילו לא מנסה להציע, יש לי עוד בן נמצא בחוץ, הוא רואה את הצון, הוא לא אומר. שמואל שואל. אומר לו, כן, יש אחד בחוץ. אז שמואל אמר לו, אני לא זז לי פעם, אתה לא מביא אותו. הוא צריך לאיים עליו. על מי? על ישי. אבל למה הוא צריך לאיים עליו? כי ישי היה בטוח שזה לא הוא, הוא לא יכול להיות. וכשמגיע דוד, שמואל גם אומר, זה לא זה. הוא נראה כמו עשיו. אדמוני. מחופש לעשיו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, קום. משיחי פה ואתה יושב? קום, קום משחרר כזה הוא. כמו שיצחק לא רואה, ישי לא רואה, שמואל לא רואה. כי העוצמה הגדולה של עם ישראל, של מלכות בדוד, מחופשת, עטופה, על בתוך העטיפה הזאת, יש דוד מלך ישראל חי וקיים. יש את הכוח המיוחד הפלאי הזה. ולמה זה חייב להופיע בצורה כזאת? למה
ההופעה היא באופן של תחפושת. אז באמת כל הדברים הגדולים באים בתחפושת. גם מתן תורה. מתן תורה בחוץ, מי שהיה הבא, מסתכל בחיצוניות, היה רואה פחד. חכמים לא אמרו, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל תדבר עם אלוהים פן אמות. יראים מפני האש הגדולה. מבחוץ יש חושך, ענן וערפל, פחד. פחד אמיתי. משה, לא רוצים מתן תורה, זה מפחיד. משה אמר להם, אתם התבלבלתם? זה האור הכי מתוק שיש. זה האור הכי מתוק שיש. אין אור יותר, זה האור הכי מאיר שיש, זה הקדושה הכי עניינית שיש, זה הטוב הכי טוב שיש. לקח טוב נתתי לכם. אבל הלקח הטוב הזה, עטוף בחושך ענן וערפל. והם לא רואים. הם לא רואים לא את גדלותו של מתן תורה, ולא את גדלותה של יציאת מצרים. הם רוצים לחזור למצרים. הם רואים את העטיפה החיצונית, הם נבלים. הם לא רואים את מעלת אמן. לחם קלוקל. לחם אבירים אכל איש, אין יותר זך ונקי, הם לא קולטים. לוקח להם זמן לקלוט את הגודל. אבל באמת זה מה שהזוהר אומר על, על הדור כולו. דור של עקביתא דמשיחא. ביש מלבר, מבחוץ הוא נראה כמו עשיו, אבל באמת טוב מלגב, מפנים אותו. זה לא אמור רק כלפי חוץ, זה אמור גם כלפי פנים. זאת אומרת, לפעמים אנחנו לא יודעים לזהות את גודל הנשמה האלוקית, העילאית שיש בתוכנו. או את גודל השעה, מדברים על ה... לא רק על החיילים, אז כשמדברים על שאול, אתם יודעים. כל אחד יודע. יודע להעריך את, את הפלא הזה. את הפלא הזה. את אור דוד המלך הזה. רוח דוד שצומחת בתוכנו. צומחת דרכו, צומחת דרך החברים שלו. את הכוח המיוחד הזה. כוח שהוא בחוץ, אבל לומד תורה בהתמדה, מלמד תורה, מידות. אני לא צריך לספר לכם, אתם מכירים את יותר טוב ממני. אני מכיר מה ששמעתי, ומה ששמעתי הביא אותי. ואני בטוח שכל מה ששמענו, זה עדיין, עדיין נסתר. אבל זה באמת הכלל, הכלל הוא שאין הברכה שרויה אלא בסמוי מן העין. הברכות הגדולות מגיעות בסמוי מן העין. כך היה, כך הגאולתם של ישראל אז, וכך הגאולתם עתה. זה המציאות שאנחנו נמצאים בתוכה. מציאות של הקדוש ברוך הוא גואל אותנו באופן הזה. ואני ממש מרגיש זכות, זכות, זכות גדולה. להיות כאן, להיות שותף בחלק שלי, ולגלות את הפנים הגדול הזה. כי זה באמת, הפנים שלו, זה באמת הפנים של כולנו. כי בסופו של דבר, כשהפנים הזה, בוא נאמר ככה, לא הייתם יודעים אותו, לא היינו יודעים אותו, אילולא שקרה מה שקרה. אילולא שמסר את נפשו. אבל זה לא רק לא היינו יודעים אותו. כתוב בספרים שגדולים צדיקים במיתתם יותר מחייהם. ומפרשים המפרשים, גודל ההשפעה הרוחנית שהייתה לו בחייו, היא מתעלה כפל כפליים כמה וכמה פעמים בשעת פטירתו
בוודאי באופן שכזה. זאת אומרת, גודל ההשפעה שלו לעולם, עלינו, על כולנו, ורואים את זה, זה ניכר. זה ניכר, זה ניכר, ניכר בעם, וניכר בעולם. זהו, אחי ורעי, אני לא יודע איך לנחם, קשה לנחם, אבל בטח המשפחה שמעה יותר מדי פעמים, לא יודע אם יש יותר מדי, שמעה הרבה פעמים כמה עם ישראל גאה במשפחה הזאת, כמה גאה בו, כמה גאה באישה, כמה גאה בילדים, כמה גאה בישוב הזה. זה דברים שתהיה למשמרת שלום. כולנו מכירים את המדרש, זה שהקדוש ברוך הוא יש לו בגד, נכון, בגד מיוחד. אני זוכר את אבא עליו השלום מדבר על הבגד הזה, על הבגד של הקדוש ברוך הוא. אורחיים הקדוש כותב שזה הבגד הכי קרוב, ולבש הכהן מדור בד יהיו על בשרו. הוא אומר, אין דבר חוצץ בינו לבין הבגד הזה שעליו נמצאים הצדיקים האלה. אני זוכר שקראתי את אור החיים הזה, נבהלתי. אין דבר חוצץ, הכי קרוב. הכי קרוב לריבונו של עולם. אני מתחזק מהנשמות הקדושות האלה, כי זה לא שהוא שם, דבוק לריבונו של עולם, ועוזב אותנו להנחות, אלא אנחנו כולנו מתרכזים פה ובהזדמנות אחרות, כדי להתחבר, להתחבר, מחוברים, מרגישים את הערכה, את האהבה, את היראה, כל אחד במקום שלו, לדמויות האלה. אז אנחנו מחוברים, והוא כל כך גבוה, אנחנו מחוברים אליו, אז גם אנחנו זוכים להתרומם מאותה התרוממות, מאותו חיבור, מאותה ערבות הדדית. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. יהיה רצון שיהיה ברכה למשפחה, ברכה לילדים, ברכה לאישה, ברכה להורים, ברכה לכל הקהילה, שנזכה שהקדוש ברוך הוא ישים שלום בארץ, שים שלום בינינו, יכריע את אויבינו, יקיים בנו ארדוף, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.